קשה להתעלם מהלחץ שמופעל על נשים להעניק היום. נדמה כי בכל מקום כולם מדברים על השד הפרטי של הנשים, על ההנקה. אנחנו רואים את זה בכנסת בשלל חוקים, רואים את זה בבתי חולים עם גדודים של יועצות הנקה, אנחנו רואים את זה בשיח הציבורי. בכל מקום נדמה שכולם מדברים על ההנקה. השד הפך להיות השד של כולם. גל ונטורה, היסטוריונית של האומנות מבצלאל, יצאה להתחקות אחרי הגל הזה ולנסות לברר מאיזה ים הוא הגיע אלינו. האם באמת מדובר ברצון טבעי מבחירה חופשית של אנשים שמבקשות להתמלא ולמלא בחלב את ילדיהם, או שמא מדובר בעוד מנגנון חברתי שמזכיר לאישה שהיא קודם כל רחם ואם לגדל את הדורות הבאים, ורק אחרי זה אישה בזכות עצמה. המחקר המרתק שלה בעקבות האומנות כמשקפת את השינויים בחברה מגלה שההנקה הייתה תמיד כלי של הגברים לשלוט בנשים. בהתחלה היו אלה אנשי הדת שהפכו את ההנקה לחלק ממצוות הצדקה הנוצרית. אחר כך באו הפילוסופים של הנאורות שראו בהנקה סוג של מעשה פטריוטי של גידול הדורות הבאים והנקת בריאות. והיום זה כבר הרופאים שמרביתם גברים, וגם הם הפכו לחלק מהכלי הזה שהופך את ההנקה לא לזכות של האישה כי אם לחובה. הספר לא יוצא כנגד ההנקה, חלילה, ממש לא, אבל הוא קורא לכל אחד מאיתנו לבחון את הרבדים האידיאולוגיים של ההנקה ולשאול מה האינטרסים הכלכליים והאידיאולוגיים שעומדים מאחורי התופעה שהפכה כמעט 90% מנשות ישראל למניקות, בעוד שבצרפת מדובר רק על 50%. השד שיצא מן הבקבוק.